מותר הכל. הם נלחמים בהסתה בעזרת הסתה. וואו, זה לא יאמן שאיראן בפוליטיקה בעזרת הפוליטיקה. את אומרת לי, את מפריע. בחייך, נו. איילת, אני רוצה שהיא תוכל לדבר, מה זה? בבקשה. יש לך עוד דקה. חוץ ממה שאתה לדבר פה. חוץ ממה שנתתי לך עוד דקה. באמת? שלא תעיז להפריע לה, באמת. יש גבול לכמה אנשים יכולים להסתכל על הכנסת כמקום שמתנהל ככה. כן. יש גבול לכמה אנשים יכולים להסתכל על הכנסת כמקום שמתנהל ככה. כן. הסתכלת על עצמך. אורן, תהיה בשקט ותכבד את האנשים שיושבים. אורן, תהיה בשקט ותכבד את האנשים שיושבים. ותכבד את המעמד, ותכבד את המעמד שנבחרת עליו. ותכבד את המעמד, ותכבד את המעמד שנבחרת עליו. את תשבי בשקט בעצמך. די, מספיק, אורן. עכשיו יגידו שאני שוביניסט, כי אמרתי לי שאני להיות בשקט. אורן. את תשבי בשקט בעצמך. די, מספיק, אורן. עכשיו יגידו שאני שוביניסט, כי אמרתי לי שאני להיות בשקט. אורן. אפשר לקרוא לי יעל גרמן? זה קו שכולנו צריכים להוקיע. יש לנו היום מלחמה. לכולנו. אורן, אני מדברת עכשיו. שב בשקט. אורן, אני מדברת עכשיו. שב בשקט. אפשר לקרוא לי יעל גרמן? אני אמרתי רק אם מותר לה, רק ליעל מותר. איזה מסר? ליעל אני מרשה לה, ליעל יש יותר מיוחד. איזה מסר אתם מעבירים לציבור? אפשר לקרוא לי יעל גרמן? אני אמרתי רק אם מותר לה, רק ליעל מותר. איזה מסר? ליעל אני מרשה לה, ליעל יש יותר מיוחד. איזה מסר אתם מעבירים לציבור? אורן, אני מדברת עכשיו. שב בשקט. אורן, אני מדברת עכשיו. שב בשקט. אפשר לקרוא לי יעל גרמן? אני אמרתי רק אם מותר לה, רק ליעל מותר. איזה מסר? ליעל אני מרשה לה, ליעל יש יותר מיוחד. איזה מסר אתם מעבירים לציבור כשכך הדיון בכנסת נראה? איזה מסר אתם מעבירים לציבור כשכך הדיון בכנסת נראה?